כן, חזרנו, אנחנו רוצים לספר לכם על תערוכה. כל לילה אנחנו מספרים לכם על תערוכה, הפעם כרוניקה של דומם, תערוכה שמוצגת במכון המים, זו הגלריה העירונית של גבעתיים. תערוכת יחיד של דוד בוסקוביץ'. הוא מציג ציורים שמורכבים מיסודות ריאליסטיים ופנטסטיים. הוא מתמקד, בוסקוביץ', במוטיבים של טבע דומם. כן, קד, אגרטל, עלים, פרחים, אבל גם חפצים ישנים וחלודים, צינורות, כיסאות שבורים, רדיאטור. משיכות מכחול עזות, אמרו לנו. נכון. כרוניקה של דומם במכון המים של גבעתיים, הגלריה העירונית שם, עד אמצע אוקטובר.